באמת, ועכשיו לשיר הבא, דברים על מיכל. מיכליק, חיכינו שתצאי, כשבבית לא יכולנו לצלם תקליט. והחלטנו להפיק לך סרטון מהסרטים, לעשות שחזור לשיר בת מצווה ולשיר כמה בתים חדשים. When we first met, I will never forget, 'cause even though I didn't know you yet, we were bound together then and forever, and I could never let you go. Believe me, I will always be there, so you can tell me anything and I'll listen. מיכליק, רצינו להגיד לך שאת שני. יפה. משעשעת. שש. זה לא טובה. ומצחיקה. למרות שאת נראית שברירית ועדינה, את לוחמת אמיתית. ואנחנו רוצים לאחל לך מזל טוב. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. בריאות. צבא קל. ומזל טוב. שתגשים את כל חלומות שלך. אנחנו מאוד אוהבים אותך. אף אחד לא עשה עם הידיים. לב. תעשו לב. עשינו כבר. סליחה. מיכל, אני רוצה לאחל לך שהמון המון מזל טוב, המון בריאות. בהצלחה בצבא, בהצלחה בעתיד. ברור שעזרת השם שהקורונה ייעלם. אמן. אני מאוד אוהב איתה. הכי חשוב, תשמעי על עצמך. ועוד דבר שאני רוצה להגיד לה, שאת מקסימת, ואת מהממת, ואת יפה. זה דבר הכי חשוב. אני מאוד אוהב איתה. ביי. אני עושה סרטון מאחורי הקלעים. למה לא? רגע, לא, אז תעצרי את הסרטון. לא, אנחנו יכולים לצלום. Дорогая Михалька, мы тебя поздравляем с днем рождения. Желаем счастья, здоровья, любви, достижения всего, чего ты сама себе пожелаешь, всяческих успехов, и хотим спеть тебе поздравительную песню. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, liebe Michalka, happy birthday to you. Alles Gute! מיכל, אנחנו רוצים לאחל לך happy birthday. אנחנו אוהבים ומתגעגעים ומקווים שנתראה בקרוב. ביי, מזל טוב.
מיכלי, רצינו להגיד לך שאת ממש פאני וממש סמארט and pretty, ורצינו לאחל לך יום הולדת שמח. וואלה!